הרבה דרכים לרוץ על מים. קחו לדוגמה את שאול. שאול הוא מסוג הילדים האלה שתמיד יסיימו ראשונים. הם פשוט לא יכולים לראות גב. זה לא מפתיע. החבר'ה האלה רצים לפחות 700 קילומטר בשבוע. לא משנה מה המצב. אם חם, אם קר, או סתם אם עובר עליהם יום רע. לעומת זאת יש את המובזרים. המובזרים הם אלה שמתרגשים מהריצות, ובאים הכי מוכנים שיש. אצל המובזר המצוי תוכלו למצוא שעון G-Shock, שעון דופק, GPS, מכנסיים קצרים במיוחד, נעליים של סוכוני, חגורה, משקפי שמש וכובע. מעניין עם החבר'ה האלה שהם תמיד מוצאים תוצאות גרועות. ותמיד יש להם תירוץ לכל דבר. לא, חם היום. פשוט נפתחו לי אפרוחים. אם לא היה הגרון, היו שובר באיזה דקה. לא, הרוח בחזור הייתה נוראית. אבי, יש אימון היום. הייתי אתמול בבריטה. אל תחשיבו שאני שוביניסט. גם הבנות אצלנו רצו. יש את החוקרים. אצלם הכל מתחיל ברגע שנודע להם על הריצה. לא! אני לא מאמין! רצו שבוע שעבר, אני לא מאמין! הם... שאול יפה, 7.25 אומרים 8.51 קדימה אבל לא משנה מה, תמיד רוני ניתן לי. קדימה 80 די, הרגת אותי!